ידעתי לו כבר לפתוח לראות ארצי. אמא! את יודעת! ראינו אותך! Викеш, где ты был? בגלוזיה. גם לי יש כאלה מסכה, גם לדניאל. וגם לאילאי. לאילאי אין מסכה כזאת. אז תגיד לאמא סנדינאי שתקנה לה גם מסכה אבל היא לא יודעת איזה מסכה. אבל תגיד לה שכמו לנו טוב, אז תראה לה את המסכה. הנה גם אריאל גרונר פה. אריאל גרונר! מה? למה הגעתם? תיתי, ידי! תקיסי, תבוא לגן מחר. עכשיו נקה לך לרצפה? ויש לו אחר. אתה יכול את הארטיק שלך או עם מס. מה נשמע? הנה חבר שלך עוד אחד. עוד אחד. הוא וקינסי. וקינסי, נכון. וקינסי, סוף סוף. וגם דניאל. קודם כל. Викеш, ты рассказал все? Где ты был и что делал? А, Викеш? למה לא באת לגן? רק לי? רק לך ולך. אבל ברוני רשמה. אז אני יודע מה אנחנו נעשה אותו. אם ליאם תביא מסכה גם כזאת, אז אני הבאתי כזה. את יודעת, אמא קנתה לי תחפושת כזה? כזה הוא קנה לי. אמא קנתה לי, ואני אביא תחפושת אני אביא תחפושת כזה. גם לי יש אז מה? אני יודע שבגן אני הראיתי לך את הבובה הראשון. מי זה? אתה זוכר אותו? קוראים לו? מי זה? שפעם ראיתי אותו בחלום. וראית אותו בבית שלנו, נכון? עם אבא שהייתי עם אבא בבית שלנו? אין לי מטרה, לא הבאתי לך. אז תביא מחר. מחר זה כבר דרשתי אותו. דרשתי אותו מחר.